דליה יוספי, שלום. שלום, בוקר טוב. אמא של אביתר, זכרו לברכה. לפני שאנחנו מדברים, דליה, אני רוצה להשמיע לך קטע שהותר לפרסום, הנה. שערים ומצפן, תראו לי שאולן הם הולכים. אמרתי להם, אזימות 90, הם הולכים באזימות 45. הם מטומטמים. שחזרו חזרה לנקודה, שחזרו לנוסף המקורי, די. שחזרו לנוסף המקורי ומשם נכווין אותם. אבל הם מטומטמים, פשוט לא יודעים לאן ללכת. וכל החוליות האלה שעות לקרמיאל, שחזרו, שלחו אחורה, מצדי עד הנוחת, ויחצו לגיוון השחר. יש מקומות שאפשר ללכת, יש פה שלוחות שאפשר לעבור בהם, הם סתם בלו את המוח, שלחו אחורה. פשוט שלחו אחורה בציר שלהם, עד שהם יגיצו נקודה שאפשר לעוד בעלי שחר. כן, דליה, צפית, אני מניח, בכתבה הזו בוויינט. מה עובר לך בראש? מה עבר לך בראש? זה קשה מאוד לשמוע את הדברים האלה. מאוד כמשפחה שכולה, אנחנו פשוט לא מבינים למה לא התייחסו, למה לא שמעו ולמה לא הקשיבו. אם הם היו יוצאים קצת החוצה, היו מבינים מה קורה בחוץ. כן. ויש מידע שבעצם עוד לא קיבלתם מן הצבא, מידעים אולי שלא קיבלתם מצה"ל? אנחנו לא קיבלנו את החומר של המצח, של החקירת מצח. לא קיבלנו שום דבר. ומה הכי כואב לך מכל המחדלים האלה שנחשפים? העונשים הקלים. את אומרת, האנשים האחראים לא נהנשו מספיק. העונשים לא מספיק. וזה לא צריך להיות ככה, יש פה הרוג, יש פה הרבה מחדלים, ואי אפשר לעבור לסדר היום. את חושבת או מרגישה? כן, בבקשה, גבירתי. אי אפשר לתת כאלה עונשים קלים, אף אחד לא ילמד את הלקחים, ואף אחד לא ילמד מה היה ואיך היה שם באותו יום. את מרגישה שאביתר בעצם הלך סתם על כלום? כן, ממש ככה. סתם הלך הילד, בלי כלום. היו התראות, ראו שיורדים גשמים כאלה חזקים. למה היה צריך לעשות ניווטים כאלה באותו לילה? למה? בכל מחיר? מה המסר שלך למפקדים שגם היום מוציאים טירונים קרביים לניווטים ואימונים? אני מבקשת מכל המפקדים, תחשבו פעמיים מה אתם עושים, איך אתם עושים, להקשיב לחיילים, להתייחס לחיילים, לבדוק את הדברים, לבדוק את המזג האוויר, לא לצאת בכל מחיר, ואם כן חושבים להתעמל, 669 על הרצפה, רופא צמוד אליהם, פרמדיק צמוד אליהם. ברור שמקומות כאלה עושים נזקים. כן. ביקשת להיפגש עם הרמטכ"ל, נכון גבירתי? אני מאוד רוצה להיפגש עם הרמטכ"ל, מאוד. מה את אומרי לו? שהעונשים יצאו מהחדרים שלו. ומה? ואת רוצה שיחמיר את העונשים? שיחמיר את העונשים, בפירוש. כי אחרת עוד יקרו מצבים כאלה, ואף אחד לא ילמד לקח. יגידו, לא עשו לנו כלום. מה יעשו? אבל מה לגבי אותו שופט שאישר את עסקות הטיעון? זה לא השופט קבע. השופט לא קבע שם כלום. השופט אמר לי בפירוש, אני לא מחליט עונשים. עד כדי כך. זה כוכבי החליט. העונש יצא מהחדר שלו. אשמור לי ואשמור לך, בדיוק. ותגידי לו את הדברים האלה בפנים, אני מניח. כן, אם צריך, כן. דליה יוספי, שוב, משתתפים בצערך, וחיבוק כמה שניתן לתת בימים כאלה. תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה, אבל אני רוצה להגיד עוד משהו. בבקשה, גבירתי. מצח... משטרה צבאית
לא צריכים לחקור דברים כאלה. מי שצריך לחקור זה גוף חיצוני. כן, בוודאי זה גוף עוד... גוף חיצוני שהוא צריך, רק הם צריכים להחליט את הדברים האלה. לא משטרה צבאית, בכל זאת זה גם צבא. ברור. תודה רבה לך שדיברת איתנו, כמובן. תודה. תודה רבה, תודה רבה. כל טוב, יום טוב, תודה.